נושא טהרת המשפחה הוא נושא מרכזי בספרות התורנית. הטבילה במקווה שימשה בסיס לספרים, מחזות וסרטים, אך במציאות זהו אחד המקומות שמהווים עוגן לשגרת החיים במשפחה היהודית בכל רחבי העולם. ואנחנו אומרים שבוע טוב לכתב שלנו אורי רווח. שבוע טוב. השבוע נסעת, טיילת ברחבי הארץ ובדקת את נושא המקוואות, גם מצאת מספרים מעניינים. כן, המספרים מהמשרד לשירותי דת. שם מדברים על מהפכה גדולה באופן יחסי כמובן. בשלוש השנים האחרונות מדברים על 45 מקוואות לנשים שנבנו, כמובן על טהרת המשפחה, ועוד 28 מקוואות בתהליכי בנייה. אבל זה נתון כשעצמו, נתון סטטיסטי. הדבר המעניין הוא שאומרים לנו שם שיש התעוררות גדולה למקומות ויישובים שאינם דתיים לבנות מקווה. שלא היה עד לא מזמן, כלומר עד לא מזמן היה אפילו התנגדות ומחייבים נגד על כפייה דתית. היום אחרי הסברה נכונה, אנשים מבקשים מקווה, מבקשים שאנשים יבואו את התהליך של הטהרה, על פי כל כללי ההלכה, וזה לא סתם מקווה שבונים מגוואות מודרים, מגוואות יפים, עם תנאים סינגרים. כל מישובים שרוצים... כן, למשל, יש יישוב אילני על הגליל, או יישוב מסעד, אנשים שבאמת רוצים את הדבר האלמנטרי הזה, כמו בכל מקום, שישה לא תפסה שעה, שעתה מרחק, שזה יהיה לה ביישוב, בנושא של טהרת המשפחה. אבל עדיין הנושא הזה של מקווה, יש עם זה המון חשש, בעיקר בקרב אנשים שאינן דתיות, נכון? זה בעיקר חשש מתנאים סניטריים יהודים, מחייקים במים, אבל אתה יודע, בצילום של הדברת נראה, באמת שמעתי מכל מיני אנשים שהכל זה יהיה בעצם שמורות מכאן ומכאן, אנחנו בעצם לא רואים שום דבר. וזה לא שזה לא קיים דרך אגב, יש באמת מקומות שצריכים ותומעים שיפור, מכל דבר אחר, אבל אני מתפקל להם בפני גבוהות, נשים המצאת הדתית שחראית, יחום אחראית תחום שלה שמקבל את הציב לבני גבי יפה, לבנות גבים נעים סיטרים באמת דוקטה רמה לא במה, רמה תחקים במה משהו מים בים כדי לדעול בהם. אני חושב ששיפור גדול מאוד, כך לפחות אומרים במשרד לשירותי דת. יש עוד כמה דברים שעוד אמר אותם בהמשך, אבל אנחנו נסענו לקיבוצים של עמק בית שאן. קיבוץ שלוחות הוא הקיבוץ המרכזי ששם מנקז את כל הקיבוצניקיות הלא דתיות, כן, שבאות ורוצות לפני החופה וקידושין לטבול במקווה. דרך מה זה לא רוצות, זה חלק מהתהליך של הרישום ברבנות, כן, שהן כן. חייבות לטבול במקווה. עכשיו, לא פשוט, כי יש הרבה עוד פעם שניזונות משמועות ומאוד חוששות. ואנחנו פגשנו שם מדריכת קלות בקיבוץ שלוחות מאוד נחמדה, שאמרה שהסוד שלה זה דבר ראשון להסביר פנים, כי הייתה כן. סטיגמה מאוד גדולה של רבניות, עוד מעט שמע כאן את האורחים של כל מיני מקרים חריגים כמובן, כן. של הפחדות ואיומים, שדבר כזה לא קורה אצלה. והיא אומרת שעל פי הסוד זה הסברה חיובית, לשבת, לשתות כוס קפה ועוגה, ולהסביר לאישה הלא דתייה מה המשמעות של דבילה. כן. וראיינו קיבוצניקית מקיבוץ בית השיטה, מה פתאום, מה קרה, והביא אותה לטבילה. ברשותך, בואו נראה את הכתבה. קיבוץ שלוחות, הנה המקווה. המקווה הזה נמצא בקיבוץ שלוחות שבעמק בית שאן ומשרת את חבריו בטהרה. אלא שבאחרונה מתבררת הופעה מעניינת. קיבוץ נקיות מן האזור ללא עורק הדתי תובלות כאן לפני חופה וקידושין. הכל תלוי בהדרכה ובגישה לנושא, מסבירה מדריכת הקלות. הפגישה הראשונה שהקלה מגיעה אליי, דבר ראשון אנחנו הולכות לסיור במקווה. מה שנקרא להוריד את סף החרדה והחשש מהקטע של המקווה. הן באות, רואות את המקווה, מתרשמות. מה, זה ככה זה נראה? אמרה לי איזה קלה, חשבתי שזה בור ארכאי באדמה, שכל הקיבוץ בא ומסתכל ורואה. מדריכת הקלות מירה מקבלת בחומת אופרה מקיבוץ בית השיטה, שנישאה במזל טוב לפני שבועות אחדים. סדרת מפגשים ביניהן על זוגיות בריאה, שלום בית וטהרת המשפחה, הסיר את כל הסטיגמות. ואופרה, שלא ממש מקפידה על תורה המצוות, לא הסכימה לוותר על טבילה במקווה. שמעתי כל מיני דברים, תלכי פה לאחד הנחלים של הקיבוצים, מקסימום בים, את לא צריכה בשביל זה מי. אמרו לך? כן. מי אמר לך? כן, כל קלות שהתחתנו בעבר ולא הקפידו על זה. ואני התעקשתי שאני רוצה את זה כדת וכדין ולפי כל החוקים של המקווה, שיש להם חוקים, זה לא סתם נחל. כן. מה בכל זאת נגע בך בנקודה שאמר, אני לא מבטרת על מקווה? כי רציתי שזה יהיה באמת טהור. ואחרי שראיתי את המקווה בשלוחות שהוא כמו ספא לכל דבר, אז זה עשה לי חשק. וכל ההכנות שלפני בעצם מהו המקווה ולמה חשוב שהאישה תגיע למקווה לפני החתונה ופעם חודש
תרמו להרגשה הכללית שלי ולביטחון ללכת אל זה בלב שלם ולהעביר את זה הלאה. מסבירה לקלות מתחילת התהליך, אני לא רבנית ולא אשת רב. יש לנו אותם צרכים ואותם מאוויים כמו שיש לכם, רק לנו יש סייגים. יש זמנים שמותר ויש זמנים שאסור. לקחתי גם את אמא שלי, שזו פעם ראשונה שלה במקווה, והיא גם כן התרגשה יחד איתי. והיא גם טבלה. והיא טבלה. התבלנו גם את האמא באותו ערב שלנו. היו הרבה שרצו להצטרף אליי, אבל אני החלטתי לתת את הכבוד לאמא שלי, והצטרפה, ובטבילה השלישית בירכתי גם את החברות שלי הרווקות, שאני מאחלת להם באמת להגיע לרגע הזה. אני עושה פה חגיגה שלמה, אם זה קלה ספרדיה, היא תקבל ממני גם חינה, גם הקלה שתגיע אלינו היום היא. כן. היא תקבל גם חינה, ואנחנו עושים פה שמח וחגיגה וכיף, והן יוצאות פה מה שנקרא באושר עילאי. בנות הקיבוצים באזור שתודרכו לפני הנישואין מציפות את נירה המדריכה במכתבי תודה, ועבורה זה סימן לגישה חיובית ולא מאיימת בהדרכה של צעירות חילוניות לפני החופה. כל האיחוד שבמקווה שהוא טהור והוא בנוי במידות מסוימות, והבלנית הולכת איתי ומסבירה לי ויש את התפילה והיכן להניח את הידיים, זה לא ככה לקפוץ לאיזה נחל שזאת לא בעיה. ואנחנו התרגשנו, אני חושבת, שלושתם ביחד. ואני לא הייתי ותר את זה, ושוב, החשש של הקלות, דעתי, הוא מבורי מסוים, חוסר ידע. סתם משמעות, ומי שניזון משמעות, אני בכלל לא מעריכה אותו. שלשית, יש לה לשמור את המשפחה? יש לה שבועות לבול, ותודה רבה. אני מקווה שכן, אני סך הכל שבועיים מסועה, ואני כבר הודעתי לנירה לפי החשבון מתי המועד הבא שלה. אבל אני מסכים. כן, בהחלט. היא ביקשה לשוחח איתו גם. לא יש בעיות. כשאנחנו קצת בדרך כלל, הם גם ישו עם מרה מקומי, מרה מיחסד בון. הוא ישב איתם, זו הייתה שיחה שבדרך כלל לקחת חצי שעה, הם ישבו קרוב ל-4 שעות. האם בפנינו מהפך קיבוצים של עמק בית שאן? המדריכה ניר אומרת שהיא מטרה נכונה, יתופר זרמניות. זהו, זו כתבה של אורי רווח המקווה. ריקי ראת, את מצאת סקר שאלה מה? יש איזשהו חיפוש מתמיד לך אחר המקווה הטוב ביותר, כאילו זה מינימום איזה בריכה, אנחנו מבלים המון זמן. אני מבינה את הפחד, אני שיעור אמר, כל חברות וידידותי החילוניות אליי שבועיים או שעה לפני התונה, ושאלות או על איך אני עוברת את החוויה הזאת, או את מירה רב שחתן בלי שיעור של מקווה, זה נורא נורא מבין אותם. ומדובר בבחורות כבר עברו נערו שתיים חייהם, חצו בכל כל מיני נערות במזרח הרחוק שלא היו הכי היגייני בעולם, וכאן אני טוענת שבריכה באוגוסט מוצעת ישראל יותר נקייה ממקווה, זה בטוח. כמו שאורי אומר, זה איזושהי סטיגמה של דעתי, של דעתי נזמה מאיזשהו... תמיד שתגיד מקווה בתיאורת, כן, זה בהקשר לא טוב. אני אקח לדוגמה את ההצגה שבכלל עוסקת במקווה, אבל המקווה שם מוצע מקום מאוד קטני, מאוד לפה. אז אולי נשאל את רבקה חברוני, שבוע טוב לך. את גם כן בריכת קלות וחתנים, ולמה יש את הפחד הגדול הזה מפני המקום המבהיל שנקרא מקווה? כיוון שבאמת לא יודעים מה זה, יודעים איך זה נראה, ושום כל מיני סיפורים, הקשורת מאוד אוהבת, ולספר את הסיפורים המוזרים והביזריים, וברגע שהם מגיעים, והם שומעים, והם מבינים, כל הסטיגמות נעלמות, ובסופו של דבר, הם הקלות הולכות בשמחה, בהחלט בשמחה, ועוברות חוויה חיובית. כן. את פועלת מטעם ארגון צוהר. מה הסוד שלכם? איך אתם מנסים לקרב? מה את עושה? הסוד שלנו, קודם כל, באמת, כמו שאמרה קודם, המדריכת הקלות, אנחנו יושבים, אני יושבת עם הזוגות, אני מזמינה את הקלה, אבל מציעה לה לבוא עם בן הזוג שלה, דבר שבהחלט מפיג. דבר ראשון, מפיג את החששות. אנחנו מדברים דווקא על כאלה שאינם דתיים, נכון? בעיקר, כאלה ש... כן. כן, צוהר עובד עם אנשים שאינם שומרי תורה ומצוות. הם מגיעים אליי הביתה, קודם כל האווירה היא ביתית, והיא פרטית, אינטימית. אני יושבת עם זוג אחד, אני לא יושבת עם קבוצה, אני לא יושבת עם חבורה, כל זוג עם הסיפור שלו. אני יושבת איתם, ואני... כשאני מגיעה אל המקווה, זה כבר אחרי שיחה של שעתיים וחצי.
אנחנו יושבים ואנחנו מדברים על בכלל, על זוגיות בראייה הלכה יהודית, איך היהדות מסתכלת, ויש צמאון מאוד מאוד גדול לשמוע. וזו שיחה, נכון שאני מדברת יותר, כי אני מדריכה אותם, אבל אנחנו יושבים כשיחה, והם יכולים לשאול את כל השאלות שבעולם, וכל השאלות שמעניינות אותם, וכל אחד שמע שמועה אחרת, וכל אחד שמע איזה משהו שמפריע לו, אז הם שואלים, והם מקבלים תשובות. כשאנחנו מגיעים כבר לנושא המקווה, ואנחנו כבר ישבנו שעתיים וחצי יחד, כן. כבר כן. דיברנו, כבר הבנו, וזה מעניין אותם. ואחר כך ברגע עצמו, כשהקלה המיועדת מגיעה אל המקווה, אז מטפלים בה גם כן בעדינות, בכפפות של משי, כי שמענו כל כך הרבה סיפורים על בלניות שהן קשוחות קצת אולי יותר מדי, ואחר כך זה גורם לתאמר. אז קודם כל אני רוצה להגיד, הבלניות באמת מרגישות, הן עושות עבודת קודש, בשכר אפסי. ומרגישות שכל העול של עם ישראל מונח על הכתפיים שלהן. אז גם כשבלניות נתפסות כקצת קשוחות, הן עושות את זה באמת מתוך תחושת שליחות. אבל בשנים האחרונות זה נכנס יותר ויותר לתודעה, וברוב מוחלט של המקוואות, הקלות מגיעות, ובמיוחד הקלות החילוניות, אבל גם הקלות הדתיות, שזו פעם ראשונה, והן צריכות לקבל את היחס הטוב, מקבלות יחס נהדר, כן. יש חדרים מיוחדים לקלות. אז הנה, אפרופו העניין הזה, אז ריקי... אז רק לדבר על סקר צוהר, על כן. באמת המקוואות הממלצים, שלושת המקומות הראשונים, זכה המקווה בקריית מוצקין, ברחוב גרשקוביץ, הקלות כתבו עליו כי מדובר במקום מקסים. נעים מטופח ונקי, הבלנית עדינה ונעימה, מומלץ כן. בחום. המקווה ברמת אביב זכה במקום השני, ובמקום השלישי זכה המקווה ברחוב המצור בירושלים. כן. עליו כתבו הקלות, מקווה מבוקש ביותר, נקי מאוד, היחס שם מאוד חיובי. אני שמעתי גם היום שיש איזה מקווה באלון שבות, שהוא משהו מפואר, יפה, ומתחילים נכון. לבנות מקוות בסגנון של ספא, כן. עם בריכות ועם כל מדברים מיני... מדברים על לשלב זה... את המודל שהוא בחול של איזשהו טיפולי אז, יופי אז, ביחד אז עם ה... הבאת לנו ריקי תמונות של המקווה, כן, הכי זה מה? זה מקווה שעדיין הכי קצת... יפה, גדול? הכי יפה, הכי מפואר, הכי גדול. איפה הוא נמצא? הושקע במנהטן בניו יורק. כן. מקווה שנחנך לפני 3 חודשים. אנחנו רואים כאן תמונות כן, שלו. כן, הנה תמונות של המקווה הזה. הרב בן ציון קרסינסקי ורעייתו חני, שהם שליחי חב"ד בצד המזרחי של מנהטן, הם גייסו את הכספים, בנו את המקווה, ובאמת מדובר במקווה מאוד מאוד מפואר, אנחנו יכולים לראות. קצת כן. בעייתי לנסוע לשם מהארץ רק בשביל טבילה. התענוג עולה $25, שזה קצת יותר מ100 שקל, וגם זה קצת יותר יקר מבארץ, אבל זה באמת מקום מאוד מאוד מפואר, כפי שאפשר לראות. כן, אני מניח שהמקווה הזה ימשוך הרבה קלות להתחתן כמה שיותר מהר, רק בשביל להגיע לשם. מאוד יפה. אורי. דרך אגב, מה שאני מדריקי, לא צריכים לנסוע מישראל למנהטן, אבל לקח דוגמה את רוסיה. אין שם מקוואות בכל מקום, ושליחי חב"ד שנמצאים שם, לפעמים האישה צריכה לטוס 4 או 5 שעות, הלוך וחזור, כדי לקיים את המצווה ולחזור בחזרה. נכון, יותר נכון. יותר ממה שהיה מקובל פעם ברוסיה, שהם היו נוסעות ברכבת, נכון. נכנסות לאיזה נער קפוא, נכון. אומרות על החיים ועל המוות, חורצות את הקרח וטוב לו. נכון, שמענו על, שמענו על רעייתו נדמה לי ששליח חב"ד בקזחסטן, שצריכה לנסוע 4 שעות למוסקווה או לאנשהו. על מנת להגיע למקווה. בכל אופן, יש גם הרבה שאלות של הציבור שפונים לרבנים בשאלות מאוד אינטימיות, מאוד קשות שנוגעות לכל נושא הטבילה והטהרה, ואתה הלכת והקשבת למין הרצאה שכזו. תראה, גם מדריך הקלות, יש הרבה שאלות אינטימיות, שאנשים לא יודעת מתי מותר לגעת, מתי אסור לגעת, מותר להיות ביחד, ודאי על פי כל ההלכה, מדריכה, מסבירה, כל הדברים. ומה שמצאנו גם דווקא שיעור לגבר נשים, שהם אינם דתיים בשלב הזה, אתה יודע, הם אבל לא מסקרן אותם לדעת איך לגדר את המשפחה. עכשיו לבוא ולשאול את השאלה אינטימית או אישה, זה ככה מאוד צריך לזור עומת, וזה מה שמצאנו, וניסה לך לגעת על המזלג, בכל מיני שאלות מרכזיות, אצל הרב ישוע אוזן ברמלה, הנה הדברים. בואו נראה. זאת אומרת, בלי אישה אין קיום בעולם. כמו שהאדמה יש לה את היכולת להצמיח פירות וירקות, ככה אישה יש לה להצמיח את הילודה בעולם, להביא ילדים בעולם, וככה להמשיך את שושלת האדם. אחרי ההסבר המלומד על חשיבותה של האישה בשיעור לגברים ונשים ברמלה, מבקש הרבי יהושע אוזן לשים גברים על השולחן ולשאול אותו בעניינים הקשורים ביחסי אישות. הרב ביקש והשאלות עולות וצפות. אישה שהיא אחרי לידה זקוקה מאוד לחיבוק של הבעל, רוצה שהבעל ישתתף איתה
בטיפול בילד, שהוא יגיש לה משהו, יעזור לה אם אין מישהו לידה, וגם בזמן נידה רגילה, אין כאילו איזושהי התחשבות ברגשות של הגבר והאישה כזוג. ואני חושבת שזה מאוד מאוד קשה. אם יש אפשרות להקל לנשים בתקופה הזאת. אישה אחרי לידה וצריכה את הסיוע של הבעל, מחובתו של הבעל לסייע לה, ולהכין לה לשתות, ולהכין לה אוכל, ולהגיש לה, ולעשות בשבילה, ולנקות ולסדר. אם היא לא יכולה, אבל הוא לא צריך לנגוע בה. הוא יכול לעשות הכל בבית, והוא חייב לעשות הכל בבית. אבל אין צורך שיתקרב אליה וינגע בה. התורה שלנו קיימת אלפי שנים. אם היינו עושים הקלות וזזים ימינה ושמאלה, היא הייתה מתפרקת מזמן. מה עושים לגבי ילדים שנולדו בלי מקווה? ורק הם גודלים והם חוזרים בתשובה, והם ידעו שהם נולדו ללא מקווה. זה לא אומר שהילדים חס ושלום פגומים. אלה ילדים שבאו בלידה, אבל הם לא פגומים, הם כשרים לכל דבר בישראל בעזרת השם. אין עם זה בעיה בכלל. אם לאישה אין נידה, היא חייבת למקווה? טוב, זה כבר שאלה הלכתית, אבל בעיקרון היא לא צריכה. לא צריכה, אבל פעם אחת היא צריכה, כן? כן, רק שיש לה נידה, היא צריכה לספור שבעה נקיים אחרי הנידה, ולטבול. בכל העניינים של שאלות והלכות בעניין של הנידה, צריך ללכת למורה ההלכה שיורה לכל אדם, כי כל מקרה זה דבר אחר. ולצד השאלות הרגישות משהו, היו כאלה שקיבלו על עצמם לשמור על טהרת המשפחה. על פי דבריהם, הם זכו על ידי כך לישועות גדולות. הייתה תקופה מסוימת של די ארוכה שאנחנו ניסינו להיכנס להיריון ולא הצלחנו. ולאחר שהתחלנו לשמור טהרת המשפחה בהדרכתו, וגם כמובן גם מה שהוא נתן לנו, בעזרת השם, תודה לאל שנכנסה להיריון וילדה בת בריאה. נקרא בת ארבעה חודשים. זו הכתבה, אנחנו רואים באמת שיש הרבה שאלות אישיות ששואלים את הרב. אני רק רוצה באמת לסיים ולהגיד שגם כשיש נשים לא דתיות, שבאמת מתעקשות, למשל קיבלתי, דרך כלל אולפן סיפרה לי בעלנית אחת, שהייתה אחת עם ציפורניים מלאות, עם, כן, איך זה נקרא? נהיית ציפורניים. כן, והיא לא רצתה להוריד את זה. אז הבעלנית שאלה והקלה איתה כדי שתוכל להקים את מצאת התבילה. ועוד נקודה אחת שלומי לסיום, בעלנית ויותר מאחת, סיפרה שיש הרבה מאוד נשים שבאות לטבול ללא ידיעת בעליהן החילונים במרכאות, כדי שלזה מירות באסתר למקווה, כדי לטבול לקיים את זה. טוב, אנחנו לא שואפים למצבים. לא, אנחנו רק מספרים על תמונת מצב, לא באים לשפוט אף אחד. תודה רבה לך ושבוע טוב, וכתבנו אורי רווח. תודה רבה לרבקה חברוני, מדריכת קלות, ותודה רבה גם לך, ריקי רט, על כל התמונות שהבאת לנו. שבוע טוב גם לך.